קוראים לי מערית, שאני אהיה גדולה אז אני רוצה להיות רופאה. אני גרתי עד 6:30 באתיופיה. אני סמיים ברלי, מתאות אתיופיה, ינורקות עד סבא, יאו, אתיופיה. המתאוין כולתה מכסת דסטורמונה. אמא שלי, היא רצתה לעלות לישראל, כי כל המשפחה שלנו אז אם היו בישראל. חיה סוסתה מתאבד סבא, תפקנה. אני בטעם דסטניה לברכו דזי למנתת סונן נגר, בטעם דסטי עודרי לאום בפרנה. በጣም ነው ደስ ያለኝ። አኔ አለት ልፍነሽ ነታም ለይረት ሳይል። አኔ ካካበ ቤታልፋ በማርከስ ክልታ። አተሸ ጋቲ አዝ ለዳቲ ተሰፋ እዚ ማዩም ይተበፈይም בעברית ולא הייתה עם מבין אותה. יש את החלום הגדול להגיע לארץ ישראל ולארץ שכולה חלב ודבש, ירושלים של זהב. וזה החלום, להגיע לארץ ישראל. הם לא חושבים על הקושי של ההשתלבות, על הקושי של ההתאקלמות בארץ. ואז הם מגיעים לכאן וחלק מהחלומות מתנפצים לרסיסים. הילדים, ילדי בית אלפא, ירדו מהסע, אני לא אשכח את היום הזה. בריצה, בכאוס מטורף, הם לא הבינו מה קורה איתם. צעקות, השתוללות, היה קשה לרכז אותם, לדבר איתם. לא לשכוח, הם לא ראו אותנו אף פעם. לא הבינו מה אני אומרת להם, אני לא הבנתי אותם. יו, אני משלק אסנבר. יאת מרתביס לנבר, יו. מרכז הקליטה בתלפה הוקם בשנת 2007 במטרה לקלוט ולשלב עולים חדשים מאתיופיה בארץ ישראל. מתי שירדתי מהאוטובוס, מתי שהגעתי לבתלפה, אני זוכרת שסבא וסבתא שלה היו בחוץ ומקבלים אותם. בשנה הראשונה המבוגרים לומדים פה במרכז הקליטה באולפן, והילדים משולבים במסגרות חינוך בעמק המעיינות ובבית שאן. ולא הייתי מצליחה, והילדים האלה לא היו נקלטים פה, בלי השיתוף פעולה של מרכז קליטה. בשנה השנייה העולים יוצאים לעבודה ומתחילים לחסוך כסף לרכישת דירה, שזה תהליך שקורה לרוב לקראת סוף השנה השנייה ואל תוך השנה השלישית. מה שעזר לי להתקבר זה שסבא וסבתא שלי אומרים לי שאתה תצליחי בזה. ילד שפתאום מתחיל לדבר בעברית, או ילד שפונה, קורא לאמא שלו אמא, בעברית ולא באמהרית. כל הדברים הפשוטים, זה מה שממלא אותי ומרגש אותי מאוד. אני הגיעה בעצמי שאני קצת הצלחתי לדבר עברית ולקרוא. מה שמשמח אותי אז שאני בארץ ישראל. הקהילה היהודית בקליבלנד אפשרה לנו לחלום בגדול ולהגשים חלומות וצרכים שלא היה לנו את האפשרות לעשות ללא התמיכה שלהם. על כל המשאבים כמו סטם, פותחים עתיד, כל הכלים הטכנופדגוגיים, החדר, הממלכה הזו שנכנסים לכאן ומרגישים בעולם אחר. רוצה לומר תודה לבורא עולם ששלח לי את המשפחה הזו שנקראת משפחת קליבלנד. תבדו את אדוני בשמחה, בור שערה בתודה חצרתה בתהילה, עודו לו ברכו שם וכי טוב אדוני לעולם חסדו, ואז דו ועדו ראינו לנו.